אז שלום, לי קוראים חגי אייזנברג, אני פרופסור באוניברסיטה העברית, במכון רקח לפיזיקה, שזה פשוט המחלקה לפיזיקה של האוניברסיטה העברית. אנחנו יושבים בגבעת רם, שזה ליד מוזיאון ישראל וליד הכנסת, האוניברסיטה העברית, יש לה כמה קמפוסים, אז אולי חלק מכירים נניח את הר הצופים, ששם נמצאים המדעים הלא מדויקים נקרא להם, מדעי החברה ומדעי הרוח. אצלנו בקמפוס נקרא אדמונד ספרא בגבעת רם נמצאים המדעים המדויקים, שזה אומר פיזיקה, גם מתמטיקה, גם מדעי החיים, ביולוגיה, מדעי המחשב, מדעי כדור הארץ והסביבה, בטח דילגתי על איזה מחלקה, כימיה. זה נמצא בגבעת רם. אני ניסיונאי, פיזיקאים הם מתחלקים לשני סוגים של חוקרים, תיאורטיקאים, אנשים שעובדים על תיאוריה, שזה אומר או על נוסחאות ועל תורות, או על חישוב במחשב, בעזרת מחשב, וגם וגם אלה תיאורטיקאים. ניסיונאים לעומתם בונים ממש דברים בידיים, רוצים לראות את הפיזיקה בפעולה. אז אם אתם, לפחות חלקכם, תלמידי פיזיקה בתיכון, יש לכם גם את רוב הלימודים שהם תיאוריה, שאתם לומדים מכניקה, חשמל, אופטיקה, ויש לכם גם לכל נושא משהו שמלווה אותו שזה מעבדה, אז מעבדה יותר דומה לדרך שבה ניסיונאי עובד, אבל אי אפשר להיות ניסיונאי בלי באמת להבין תיאוריה, לכן המהות של הלימודים בתור התחלה היא לימודי תיאוריה, אז, אבל אנחנו מתעניינים בלבנות דברים. אוקיי, עדיין מצטרפים אנשים, אני אתחיל בלשתף איתכם את המצגת ואמשיך לדבר עליה. אז זה זה. אוקיי. מי שלא במיוט, שישים לב שהוא במיוט. אני רואה פה ושם אנשים שהם לא במיוט. אני מקווה שאתם, שמישהו אחד יגיד לי, יובל, תעזור לי, רואים את המצגת? כן. רואים את המצגת. כן. יופי. אז זאת המצגת שתכף נתקדם בה. ההרצאה הזאת היא במסגרת משהו שנקרא שבוע הקוונטים האירופי. אז לפני שנתחיל, נגיד למה אירופה בכלל רוצה לקבוע שבוע הקוונטים? מה העניין בקוונטים? אז מסתבר שאנחנו נמצאים בתוך, כמו שהכותרת אומרת, איזושהי מהפכה טכנולוגית שנייה, מהפכת הטכנולוגיות הקוונטיות השנייה. אני אדבר על זה, אגיד מה הייתה הראשונה בכלל, וממתי אנחנו, ומה המהות של השנייה, זה יהיה כל נושא ההרצאה. והמהפכה הזאת הולכת לשנות, כמו שאנחנו מאמינים, חלקים גדולים מהטכנולוגיה שלנו, ממה שאנחנו יכולים לעשות, בשלושה תחומים עיקריים, אני גם אדבר על זה בהמשך, ולכן ממשלות ומדינות ואוניברסיטאות וגופי מחקר, משקיעים הרבה מאוד כסף בתחום הזה, ואז באופן כללי אומרים קוונטים, למרות שאתם תראו שהתיאוריה הקוונטית היא לא דבר חדש, ואנחנו מדברים, אפילו מדינת ישראל לפני כשנה הודיעה שתשקיע לפחות בשלב ראשון 1.2 מיליארד שקל בתחום הזה. זאת ההשקעה רק של מדינת ישראל. האיחוד האירופי כבר השקיע מיליארד יורו, שזה בערך פי 4 או 5, ומדבר על השקעה שנייה שוות ערך, השקעה יותר גדולה כבר התרחשה בארצות הברית, בסין, אנחנו לא יודעים את הסכומים, אבל המגזר הפרטי השקיע בסין קרוב ל-10 מיליארד דולר בתחום הזה, מגזר פרטי ברחבי העולם משקיע שוב מיליארדים של דולרים בטכנולוגיות שאנחנו מדבר עליהן. המטרה של ההרצאה הזאת היא לא להפוך אתכם לטכנולוגים קוונטיים מדופלמים, אלא לתת איזשהו טעם שתדעו על מה מדובר כשמדברים על טכנולוגיות קוונטיות, על תורת הקוונטים, על המהפכה הקוונטית, בהמשך נדבר תקשורת קוונטית, מחשבים קוונטיים, כדי שתדעו על מה מדובר, זה ייתן לכם רק את הטעם הראשון לעניינים האלה. אני מעודד אתכם אחרי ההרצאה הזאת ללכת ולקרוא ולראות סרטונים ביוטיוב, ואני גם אשלב, יש לי חמישה קישורים במהלך ההרצאה לסרטונים שיסבירו יותר, מי שלא יספיק לצלם זה יהיה QR codes באמצע, אבל מי שלא, אל תדאגו, השקף האחרון שלי חוזר על כל הקודים והכישורים, ובצ'אט אני גם אשלח תוך כדי ההרצאה את הכישורים האלה, אז תוכלו להעתיק אותם מתוך הצ'אט.
יהיה לך, מי שלא הספיק או פספס, אל תדאגו, זה יופיע בכמה דרכים, ושוב, אני מעודד אתכם ללכת וללמוד עוד על, על התחום הזה. אני גם הציר, הציר המרכזי של ההרצאה הוא כמו החלק השני של הכותרת, מרעיונות ליישומים. אני רוצה להראות לכם איך רעיונות שנשמעו לפני 100 שנה כמו תיאוריה מופשטת שאין שום קשר למעשה, שהיא לא, שהיא תשפיע עלינו במעט מאוד, הפכה להיות כל כך מהותית בחיים שלנו, בכלל דרך שתי מהפכות. המהפכה הקוונטית הראשונה, אף אחד לא יפקפק בה. אז אני חושב שזה מספיק דיבורים, יש לנו כבר מעל 70 איש שהצטרפו, ואנחנו יוצאים לדרך. כן, יוצאים לדרך, שקף, התחלף, יופי. כדי שתלוו את ההרצאה, אז אני נתחיל באיזושהי הקדמה, ואז נדבר על שלושה רעיונות, קודם כל על שניים, שזה יהיה איזשהו קורס בזק ב... לפחות עיקרון בסיסי אחד, למעשה יהיו שניים או שלושה של תורת הקוונטים. אחרי זה קצת נדבר על מה זה מידע, בהקשר קודם כל של מה זה היה מידע לפני שהייתה המהפכה השנייה הזאת, ואחריה, אז נקרא לה מידע לפני כן מידע קלאסי, ואחרי זה מידע קוונטי, ואני אסביר. ואז נדבר על שני יישומים, יישום אחד, יישום של הצפנת מידע בתקשורת, שנקרא הצפנה קוונטית, אחר כך נדבר על יישום שני של מחשבים קוונטיים, חישוב קוונטי, ובסוף אנחנו נראה איך בתוך כל הרעיונות האלה מתחבא עוד רעיון אחד, ולמעשה, אם היה לי זמן, גם הייתי נותן לכם את יישום 3, שבנוי על השזירה הקוונטית הזאת, ואת יישום 4 וכן הלאה, אבל הזמן שלנו פחות או יותר ייגמר. אם תשימו לב, לכל הראשי הפרקים האלה מופיעה המילה קוונטי, חוץ מלהקדמה, אז אני לא יכולתי להתאפק, גם ההקדמה תהיה קוונטית. אז נתחיל מההקדמה. דבר ראשון, בואו ניתן איזשהו קיצור תולדות, ההיסטוריה בקצרה. אז כמו שאמרתי, תורת הקוונטים מופיעה על דפי ההיסטוריה, למעשה בדיוק בשנת 1900. יש מאמר של מקס פלנק, שנזכיר אותו עוד מעט גם לתמונה שלו, שהתפרסם בדיוק בשנת 1900, בראשית המאה הקודמת, והתחיל את הגלגל שהתגלגל מעל 30 שנה של הפרק זמן הזה, אני אקרא ניסוח תורת הקוונטים. זה פרק זמן שבו אנשים כתבו תיאוריה, עשו ניסויים מאוד מאוד בסיסיים כדי לאמת אותה, או להפך, היו להם ניסויים שלא מוסברים וניסו להסביר אותם בעזרת תיאוריה, והמעגל הזה של ניסוי, תיאוריה, ניסוי, תיאוריה, תיקונים בתיאוריה, התרחש כ-30 שנה. אז יש לנו איזה עשור פחות או יותר מת, אתם יכולים להבין למה, זה בערך מלחמת העולם השנייה. כבר בתוך המלחמה היו דברים שישפיעו על, על מה שנדבר כאן, אבל פחות על תורת הקוונטים, כאשר באזור 1948-1950 קראו שני גילויים, שוב, שלא כל כך הבינו את המשמעות שלהם, אבל הם הובילו למהפכה הטכנולוגית הקוונטית הראשונה, עוד שנייה אני אגיד מה היא, וכאן זה לא ברור אם זה מאמצע שנות ה-90 או אמצע שנות ה-80, איפה בדיוק מסמנים, התחיל להתגלגל גלגל שני, אבל ברור שלקראת שנות ה-2000 הוא מאוד התחזק, ובחמש השנים האחרונות הוא מאוד מאוד חזק, ואני קורא לו מהפכת הטכנולוגית הקוונטיות השנייה, על מה היא מדברת, אנחנו נדבר עוד הרבה דקות בהמשך. אז ניסוח תורת הקוונטים, למעשה קרה, כמו שאמרתי, בעשורים הראשונים של המאה ה-20, הייתה ועידה במלון בקופנהגן, בדנמרק, המלון נקרא סולווי, אז הוועידה התרחשה בו מספר פעמים, הוועידה ב-1927 היא הכי מפורסמת, זאת תמונה ממנה, מה שיפה בתמונה הזאת, זה שבתמונה מופיעים, אם אני לא טועה, 29 אנשים, ומתוכם 17 אנשים זכו בפרס נובל, בגלל תרומות כאלה ואחרות לתורת הקוונטים ומסביב. אני ציינתי כאן כמה שמות של אנשים שאולי אתם מכירים, חלקם יותר, חלקם פחות, ברג, שלכל אחד מהם יש הרבה תרומות, אני אזכיר תרומה אחת שפיזיקאים מתעסקים איתה יותר, ברג שהתעסק ב... איך אלקטרונים נמצאים בתוך, מתנהגים בתוך חומר, שרדינגר שכתב אולי את המשוואה הכי מפורסמת של תורת הקוונטים, שהיא נקראת על שמו, וגם נזכיר אותו בהרצאה עוד מעט בהקשר של חתולים, קומפטון שעשה ניסוי שנתן רמזים על המבנה של האטום,
שהוא גילה שיש גרעין לאטום ואלקטרונים סביבו. דברולי, שגילה שלחלקיקים יש גם התנהגות של גלים. פאולי, שחקר תכונות שהן מאוד רלוונטיות לאלקטרונים, בלי לצלול לתוכם. בום, ששוב יש לו תרומות רחבות בתורת הקוונטים. הייזנברג, לא זה שייצר סמים במעבדה מחתרתית בסדרה, אלא זה שהוא השראה שנתנו את השם לסדרה שובר שורות. אותו אייזנברג ידוע בעיקר בגלל עיקרון הוודאות שלו, שלא נזכיר אותו היום, שוב אני דוחק בכם ללכת וללמוד עוד, אבל גם לצערנו הוא ידוע בתור ראש תוכנית הגרעין הנאצית, 10 שנים אחרי זה. הוא טען שהוא חיבל בתוכנית במקום לקדם אותה. ברילואן, שוב תרומה בכבישים, בור שהגדיר את מודל האטום הראשוני שלקח בחשבון את תורת הקוונטים, בהמשך היינו צריכים לתקן אותו, עוד רגע נזכיר אותו, פלנק שפרסם את המאמר ב-1900, שהזכרתי, המאמר הראשון, שבכלל גילה שאור מגיע במנות, קוונטות, ונתן את השם לתורת הקוונטים, מרי קירי שמפורסמת על המחקר שלה ברדיואקטיביות, ושימו לב, זה אפילו מפתיע שאפילו בוועידה כזאת של 27 אנשים יושבת אישה בשביל 1927, למזלנו היום היו יושבות כאן יותר נשים, אפשר לראות כמה נשים באו להרצאה, ואני מבטיח לכם שיש יותר מאחת ל-27, אבל עדיין צריך לעודד נערות ונשים להצטרף לתחומים כמו פיזיקה, היא הייתה חלוצה בעניין הזה, וגם זכתה בפרס נובל בהמשך. לורנס, שניסח את המשוואות שבעזרתם השתמש איינשטיין, שיושב לידו ולא צריך להציג אותו, שאיינשטיין השתמש בהם כדי לנסח את תורת היחסות הפרטית, ודירק מאחורה, שלמעשה המתמטיקה שלו היא הבסיס לכל תורת הקוונטים, המתמטיקה שדירק ניסח. טוב, זאת ועידת סולווי. אז מהי המהפכה הקוונטית הראשונה? שתי המצאות שאתם שמעתם עליהן, הטרנזיסטור והלייזר. טרנזיסטור זה איזשהו רכיב אלקטרוני שמתנהג כמו מתג אלקטרוני, ובעזרתו בנויים כל המחשבים של היום. לייזר זה פשוט מקור של אור עם תכונות מאוד מיוחדות, שמאפשר המון טכנולוגיות, בין השאר, את כל התקשורת ארוכת הטווח שהיא הבסיס של האינטרנט היום. אם אנחנו מחברים מחשבים ואינטרנט, אנחנו מקבלים את מה שנקרא מהפכת המידע. ויש לכם פה תמונה של חוות שרתים של פייסבוק, היא משתמשת בשתי הטכנולוגיות האלה, למעשה הדרך היחידה שאתם עכשיו שומעים אותי, היא בעזרת המחשבים שאתם משתמשים בהם, ושנמצאים ברשת האינטרנט, והלייזרים שהם הבסיס של התקשורת האופטית, שמחברת את המחשבים אחד לשני, ואותי אליכם בדרך, כל זה לא היה אפשרי, ולכן צריך לתת תנו כבוד למהפכת הטכנולוגיות הקוונטיות הראשונה. המהפכה השנייה נובעת מאיזושהי הבנה, ששוב, אנחנו נסביר אותה בכל ההרצאה הזאת, שכל מהפכה הקוונטית הראשונה של המידע, שכאן יש דוגמאות לכל מיני מקומות שבהם מידע מאוחסן או עובר ממקום למקום, דיסק קשיח בתוך המחשב שלכם, זיכרון נייד, דיסק אונקי, שאיתו אתם לוקחים מידע ממקום למקום, הזיכרון של המחשב שלכם בזמן שהוא עושה חישובים, וסיבי תקשורת אופטית שמעבירים את המידע ממקום למקום. מסתבר שמה שמשותף לכל המידע שנמצא בתוך המערכות האלה, למרות שלפני רגע אמרתי שהטכנולוגיה מבוססת על קוונטים, בסופו של דבר כשהמידע מגיע בפנים, הוא נמצא בתוך מערכות קלאסיות. מה זה אומר ההבחנה הזאת? עוד מעט יהיה לי שקף שיסביר את ההבדל יותר טוב. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, מה יקרה אם נאחסן מידע במערכות שונות? הנה יש כאן 4 דוגמאות למערכות שמשתמשים בהן היום, לדוגמה ביונים של אטומים כשהם לכודים במלכודת, או פגמים ביהלום, יהלום שיש בו במקום אטומים של פחמן, באיזשהו מקום אטום של חנקן, מעגלים של אלמוליך, שוב, אני לא אסביר עכשיו מה זה אלמוליכים, ואיך עושים מעגלים קוונטיים מהם, כל זה בשבילכם כדי ללכת לעשות שיעורי בית וללמוד, ופוטונים בודדים, הזכרתי אותם בהקשר של פלנק, אני גם אגיד שכל המעבדה שלי באוניברסיטה העברית מבוססת על פוטונים בודדים, אלו הן מנות קטנות של אור שמתנהגות לפי תורת הקוונטים. מה יקרה אם כל המידע שלנו יהיה מאוחסן במערכות קוונטיות אמיתיות? האם נוכל לעשות דברים שונה ממה שיכולנו לעשות עד עכשיו?
התשובה כן היא הבסיס למהפכה הקוונטית השנייה, מהפכת הטכנולוגיות הקוונטיות השנייה, מקובל לחלק את הטכנולוגיות שמושפעות מהמהפכה הזאת, באופן גס לשלושה תחומים, כבר הזכרתי מחשוב קוונטי, זאת אומרת לבנות מחשבים, שבהם הזיכרון הוא לא קלאסי, אלא מבוסס על מערכות קוונטיות, ולכן המחשב יכול לעשות דברים יותר יעיל, שוב, אני אתן לכם טעם בהמשך ההרצאה, תקשורת קוונטית, אני גם אדבר היום, וכאן מדובר על איך להצפין מידע בתוך מערכת תקשורת בצורה שאף אחד לא יכול להזין לו, ותחום שאני לא אדבר עליו היום, שוב, תרשמו לכם מי שעושה רשימות שיעורי בית, חישה קוונטית, באנגלית זה קוונטום מטרולוג'י, זאת המילה לחישה, כאשר השאלה היא איך אנחנו חשים את הסביבה, בונים מכשירים שחשים את הסביבה, מכשירים שמודדים אותה, מצלמים אותה, בצורה יותר יעילה. יותר יעילה זה אומר, המדידה תתבצע יותר מהר, יותר מדויק, עם פחות אור, אבל בדיוק יותר גבוה. הדוגמה שנתתי פה זה מכשירים שמודדים את הסביבה מסביב למכונות אוטונומיות. תחשבו על רדאר, יש מכשירים שנקראים לידאר, שזה רדאר שמבוסס על אור. איך אנחנו מודדים את הסביבה עם מכשירים יותר קטנים, יותר יעילים, בדיוק יותר גבוה? בעזרת טכנולוגיות קוונטיות ניתן גם לעשות את זה. עד כאן ההקדמה. ועכשיו אנחנו אומרים קוונטים, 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 מידע קוונטי, מידע קלאסי, לא הסברתי כלום. אני עכשיו אנסה ברמה פופולרית ולא מעמיקה, כמו שאמרתי, ואני שולח אתכם בהמשך ללמוד עוד, לתת את עקרונות תורת הקוונטים, ואחרי זה גם אני אדבר על עקרונות של מידע. אז נתחיל. מה אומרת העיקרון הכי בסיסי וחשוב בתורת הקוונטים? נקרא על מצב. תרגמתי את המילה superposition, זו המילה באנגלית. אנחנו רגילים למערכת קלאסית, נניח של כדור, ויש לנו קופסה, אנחנו מכירים שני מצבים, הכדור מחוץ לקופסה, או הכדור בתוך הקופסה. אלה שני מצבים ברורים, אם אני אקח קופסה ואקח כדור, ואשים את הכדור בפנים או בחוץ, אצא מהחדר, מישהו אחר ייכנס לחדר, הוא יראה בדיוק את המצב שהשארתי את הכדור, וידע, יהיה לו מידע, האם אני השארתי את הכדור בפנים או בחוץ, כי הוא יכול להסתכל על הכדור ולראות האם הוא בפנים או בחוץ. אם הכדור והקופסה האלה היו קוונטים, מסתבר שיש סוג חדש של מצבים בשביל הכדור, העל מצבים, מצבי העל או העל מצב, superposition. במצבים האלה הכדור יכול להיות בו זמנית, גם מחוץ לקופסה וגם בתוך הקופסה. זה נשמע בלתי סביר, אבל רק כי אנחנו לא נתקלים יום יום במצבים כאלה. המצבים האלה קורים בדרך כלל בעולם המיקרוסקופי, בעולם של אטומים, בעולם של אלקטרונים, בעולם של חלקיקים יסודיים, זה לא קורה בעולם שאנחנו צופים בו יום יום, לכן אנחנו לא רואים כדורים שהם גם בתוך קופסה וגם מחוץ לקופסה. אני רואה שיש צ'אט, אני לא עוקב אחריו, זה קשה לי, אני מדי פעם עושה הפסקות ואראה אם יש שם שאלות, אני אענה עליהן ואני גם אתן זמן לשאלות באמצע ההרצאה. אז מי ששואל שאלות בצ'אט יכול להמשיך לעשות את זה. בקיצור, בעולם הקוונטי, כדור קוונטי יכול להיות גם מחוץ וגם בתוך הקופסה. תשאלו את עצמכם ואותי, מה זה אומר? בואו נניח שאני אבנה מכשיר מדידה שיכול לבדוק את הכדור הקוונטי, האם הוא בחוץ או בפנים. מה אני אראה? האם אני יכול לראות מצב כזה שהוא גם בפנים וגם בחוץ? התשובה היא לא. מכשיר מדידה או תצפית על המצב, אני אציין אותה בעזרת עין. עין אומרת, הלכתי, נכנסתי לתוך החדר שבו נמצאת המערכת ואני צופה בה. העין הזאת מציינת מכשיר מדידה. זה יכול להיות מיקרוסקופ, זה יכול להיות מכשיר שמודד זרם, אם החלקיק הוא אלקטרון, זה יכול להיות כל מכשיר מדידה שאני אתעסק איתו, אבל זה מכשיר שבעזרתו הפיזיקאים אומרים, אני צופה במערכת. מה שתורת הקוונטים אומרת לנו שכשנעשה את זה, מה שיקרה זה, אנחנו תמיד נראה רק אחד משני המצבים. יכול להיות שנראה את הכדור מחוץ לקופסה. יכול להיות שנראה את הכדור בתוך הקופסה. אז אתם תשאלו אותי, רגע, תחליט, אנחנו נראה אותו מחוץ לקופסה או נראה אותו בתוך הקופסה? תורת הקוונטים אומרת, מראש
אנחנו לא יודעים, אבל בחצי, בחלק מהמקרים אנחנו נראה אותו מחוץ לקופסה, בחלק מהמקרים אנחנו נראה אותו בתוך הקופסה. אז תשאלו אותי, אז איך יקבע, איך תיקבע התוצאה של התצפית, של המדידה? תורת הקוונטים אומרת, באקראיות. משהו אקראי קורה, לפעמים נראה אותו בחוץ, לפעמים נראה אותו בפנים. מוזר, בואו נשמור רגע את המוזר הזה בצד. אני אתן עוד דוגמה, שאני אשתמש בה בכל הדוגמאות שלי בהרצאה, לחלקיק קוונטי. במקום לדבר על כדור שנמצא בתוך הקופסה, או בתוך, או מחוץ לקופסה, אני אדבר על כדור שיכולים להיות לו שני צבעים. יש לי אוסף גדול של כדורים, צהובים וכחולים. אני, לפני שאני יוצא מהחדר, אני מניח על השולחן כדור צהוב או כדור כחול. אם הכדור הוא קלאסי, כמובן, אתם תיכנסו לחדר, אתם תדעו איזה כדור אני הנחתי. אם אני אשלח לכם בצינור את אחד הכדורים, אתם תקבלו את הכדור ותדעו מה שלחתי. אבל אותו רעיון של על מצב, שאומר שכדור יכול להיות בשני מקומות, גם אומר שכדור יכול להיות בשני מצבים פיזיקליים באופן כללי, ובפרט הצבע שלו יכול להיות בו זמנית שני צבעים. אז הנה כדור בשני צבעים. עכשיו, הכדור הזה הוא כחול או צהוב? אני קראתי לו כחוב. לא רק זה, מסתבר שהוא יכול להיות כחול וצהוב ביותר מדרך אחת. הוא יכול להיות לא רק כחוב, אלא גם צהול. מה המשמעות של זה? אז אתם קצת מתחילים לדעת, כי אני אגיד, אם אני עכשיו אנסה לצפות בכדור ולשאול האם הכדור הוא כחול או צהוב, בחצי מהמקרים אני אראה כדור כחול, לא בחצי, צריך להגיד בחלק. בחלק מהמקרים אני אראה כדור כחול, ובחלק מהמקרים אני אראה כדור צהוב. לפני שהסתכלתי עליו, הכדור הוא בו זמנית שני המצבים, אחרי שהסתכלתי עליו, הוא אחד מהם. עכשיו, אני יכול לבנות מכשיר מדידה, לבנות מין שאלה תצפיתית, שלא תשאל האם הכדור הוא צהוב או כחול, אלא תשאל האם הכדור הוא צהול או כחוב. את זה אני מציין בעזרת עין צבעונית. זאת עין ששואלת איזה משני הכדורים, הצהול או הכחוב, הכדור, אבל הפעם אני אשאל את השאלה על כדור כחול או על כדור צהוב. ומסתבר שהצהוב הוא בו זמנית גם כחוב וגם צהול, עוד מעט אני אסביר את זה קצת יותר, ואותו דבר גם הכחול. ולכן אני אצפה באופן אקראי, אם אני אתן לכם כדור כחול או כדור צהוב, באופן אקראי בו זמניות שלהם. אם אני אשאל על הכחול או הצהוב, האם הם כחולים או צהובים, אני אקבל את התשובה, האם הם כחולים או צהובים, לא להתבלבל. אם אני אשאל על הצהול והכחוב, האם הם צהולים או כחובים, אני גם אקבל את התשובה האם הם, על הצהול צהול ועל הכחוב כחוב. אבל אם אני שואל על המשפחה השנייה, אני לא יודע את התשובה מראש. אלה הן דוגמאות מלאכותיות שאני אשתמש בהן כל ההרצאה, אבל לפני שאני אסיים ואסתכל על שאלות, בואו נדבר רגע גם על אטום. מודל האטום של בור שראינו מקודם תמונה שלו, אומר שאטומים בנויים מגרעין שבו יש פרוטונים ונויטרונים, ובמרכז האטום, ואלקטרונים שמסתובבים סביבם. כאן יש לנו דוגמה לאטום ניקל. אבל מודל האטום של בור לא היה מדויק, כי אחר כך כשהבינו את תורת הקוונטים, בצורה שעכשיו אמרתי לכם שאלקטרון יכול להיות בכמה מקומות בו זמנים, הבינו שהתמונה שאנחנו רואים עכשיו, שאלקטרון בכל רגע ברגע נמצא במקום מסוים, היא לא נכונה. התשובה הנכונה היא שאלקטרונים נמצאים במין עננות. וכאן הורדתי מהאינטרנט ציור של עננה של המסלול השלישי של האלקטרונים. למעשה זה נראה כאילו האלקטרונים נעים בתוך העננה הזאת. זה קצת מטעה. בכל רגע ורגע האלקטרונים נמצאים בכל מקום ומקום מהעננה הוורודה כחולה שאתם רואים. הכחול האלקטרונים הנעים זה רק כדי לציין מימין שהאלקטרונים נמצאים בכל מקום. אם אני אשאל עכשיו שאלה איפה נמצא האלקטרון ואצפה בו עם איזה מיקרוסקופ, אני אראה אותו באופן אקראי בכל אחת מהנקודות. כדי להדגיש את המוזרות הזאת שכשאנחנו מסתכלים על מערכת, אנחנו באופן אקראי בוחרים תוצאה, בא שרדינגר ואמר חכו, זה נראה לי מוזר, גם איינשטיין לא אהב את זה, תכף על איינשטיין נדבר בהמשך. שרדינגר אבל אמר בואו אני אראה לכם מקרה מאוד מוזר, אני אבנה ניסוי מחשבתי שכולל בתוכו חתול ואטום,
ואני אנסה, ונראה האם אתם יכולים להסביר לי איך תורת הקוונטים תעבוד על הניסוי הזה. נניח שיש לנו קופסה, הקופסה הצהובה, שבה יש אטום רדיואקטיבי. האטום הזה יכול לפלוט פליטה רדיואקטיבית, קרינה, או לא לפלוט קרינה רדיואקטיבית, ויש איזושהי הסתברות שזה יקרה. ולפי תורת הקוונטים, אם יש הסתברות שמשהו יקרה, אז אני יכול להגיד שהאטום הוא גם פולט קרינה רדיואקטיבית וגם לא פולט קרינה רדיואקטיבית באותו זמן. אלה הם שני המצבים שלו. אם הוא פולט קרינה רדיואקטיבית, האטום הזה יפעיל פטיש שיפול וישבור מבחנה שבתוכה יש רעל, כאשר הרעל ישתחרר באותה קופסה יושב חתול ומלל שהרעל הזה ירעיל אותו והחתול ימות. אבל מאחר והאטום נמצא גם במצב שבו הוא פולט את הקרינה ולכן הורג את החתול, וגם לא פולט את הקרינה ולא מתחיל את שרשרת הפעולות ולא פוגע בחתול, כמו שהאטום הוא בו זמנית גם פלט קרינה וגם לא פלט קרינה, החתול הוא בו זמנית גם מת וגם חי. שרדינגר אמר, מעולם לא ראיתי חתולים גם מתים וגם חיים, אני לא יודע איך חתול יכול להיות במצב הזה, כמובן, שזה נעשה אפילו הרבה יותר גרוע, כי גם אם החתול הוא גם מת וגם חי, אתם יכולים להגיד, אוקיי, כל זה קורה, כל עוד לא שמנו עליו עין, כל עוד לא פתחנו את הקופסה והסתכלנו מה קורה בפנים, כי תורת הקוונטים אומרת שהוא גם וגם עד שמסתכלים. אבל זה עושה רק את השאלה של שרדינגר הרבה יותר קשה, כי אז הוא ישאל, כשפותחים את הקופסה, מה קורה? האם החתול שהיה גם מת וגם חי, הרי הוא אמור להיות, להפוך להיות רק מת או רק חי, בהסתברות של 50-50. האם זה אומר שהפתיחה של הקופסה הרגה את החתול או החייתה אותו? איך זה יכול להיות? זאת תעלומה, ויש לה כל מיני תשובות שאני, שוב, לא אענה עליהם עכשיו, אני יכול להפנות אתכם כאן למאמר קצר שכתבתי פעם בעיתון עיניים, ואפשר להוריד אותו מהאתר שלי, לא חשבתי לתת כאן את הקישור, ואין לי עכשיו זמן ללכת להוציא את הקישור. זה מאמר שכתבתי בעיתון עיניים, האמת היא אני לא יודע איך להגיע אליו, נדמה לי שהוא נמצא באתר שלי, הקישור למאמר הזה, ואם לא, תכתבו לי אימייל ואני אשים אותו. טוב, לפני, דרך אגב, ועל זה דיברנו על איינשטיין, אמר, אלוהים לא משחק בקוביות. הוא לא אהב את זה שתורת הקוונטים כוללת אלמנט אקראי, ובסוף ההרצאה, בשני השקפים האחרונים, אנחנו נראה מה איינשטיין עשה בעניין, לפחות ניסה לעשות בעניין האקראיות. טוב, אני פותח את הצ'אט לראות אם יש שאלות, אם אתם יודעים גם להצביע, מי שרוצה גם להצביע ולשאול שאלה, אני גם אתן לו, אני מסתכל את השאלות, אוקיי, אבי אני רואה אסף את כל השאלות, אז אני אקרא מאבי. בסופר פוזיציה, זה שאנו רואים רק מצב אחד משני המצבים, זה בגלל החולשה של הטכנולוגיה הקיימת, התשובה היא לא. תורת הקוונטים אומרת שיש שם שני מצבים, ולעולם לא נוכל לצפות בשניהם. אנחנו נוכל לצפות רק באחד מהם, למעשה זה עוד משפט שאומרים על תורת הקוונטים. עצם התצפית משנה את המצב, זה מה שאמרנו על החתול. עצם פתיחת הקופסה משנה את המצב. זה נשמע לנו מאוד מוזר, ותורת הקוונטים מלאה במוזרויות כאלה, אז זו לא בעיה של הטכנולוגיה שלנו. אם אי פעם נוכל לבנות טכנולוגיה שכן תגיד לנו מהו המצב, וזה שוב מתקשר לשני השקפים האחרונים שהזכרתי לגבי איינשטיין, זה יאמר יחד איתו שתורת הקוונטים שלנו לא מדויקת, לא נכונה ולא כוללת את כל המקרים. זאת אומרת, נצטרך להוסיף לתורת הקוונטים חוקים חדשים כדי שיהיה אפשר לבדוק באיזה מצב. אם תורת הקוונטים נכונה, ויש לנו כבר 100 שנה של ניסיונות עם תורת הקוונטים, אנחנו צריכים לומר שזה בשני מצבים ואין לנו דרך לדעת באיזה מצב זה. שאלה שנייה, בסופר פוזיציה זה מצב ביניים מעבר, זה כמו מרוץ בין 0 ל-1, אז התשובה היא לא. הדרך היחידה לדבר על המצב היא להגיד, זה בו זמנית, אבל אנחנו לא יודעים באיזה מצב. רק כשנמדוד נגלה בדיעבד מצב, אבל המצב שנמדוד לא מספר לנו שום דבר על מה היה המצב קודם. זה לא שזה היה במצב 1, ולא ידענו מה המצב, זה היה בשני המצבים, ויש לנו ניסויים להבחין בין שני המקרים, בין המצב שבו אנחנו נגיד נמדוד כדור כחול, ונגיד אוקיי, הכדור קודם היה כחול, רק חשבנו שהוא גם כחול והוא גם צהוב, ולא ידענו, לא, זה לא המצב, ויש לנו ניסויים שיודעים להבחין
בין המצב שהיה לו מצב מוגדר מקודם, רק לא ידענו עליו, לבין המצב שהוא היה בשני המצבים, וכל הניסויים מראים, הוא היה בו זמנית בין שני המצבים. אז זה לא מרוץ, מרוץ. אני לא מבין את ראשי התיבות בסוף פוז, בסופו של, מה זה? אבי, ראשי התיבות, אני צריך לסבר, איך הבינו את זה? אם השאלה היא איך נסחו את תורת הקוונטים, אז התשובה היא מאוד מאוד ארוכה, והיא הרבה ניסוי ותהייה, ובדרך היו כמה תורות שהיו רק מדויקות חלקית, והיו צריכים ניסיונות נוספים. אנחנו פשוט חיפשנו את התורה שהכי קונסיסטנטית, שהכי מתאימה לתצפיות שלנו. אין לנו דרך לבוא ולהגיד, אני רואה את המצב של הכדור שהוא בו זמנית שני המצבים, ולכן אני אגדיר שזה המצב, אין לנו דרך. אבל בדיעבד, המצב הזה שהוא בו זמנית ישפיע על תוצאות של ניסויים שאנחנו מתכננים, בצורה שרק אם הוא נכון הוא יכול להשפיע, ואלה הניסויים שאנחנו עושים. אז אנחנו מחפשים קונסיסטנטיות, מחפשים שהניסויים מנבאים את התוצאות, וזאת הדרך היחידה שלנו להסביר את תוצאות הניסויים. זה עונה גם לשאלה של אילון, איך יודעים? זה בעזרת הניסויים. בנצי שואל, בקשר לכדור בקופסה, רגע אחד אני אסתכל והכדור יהיה בתוך הקופסה, ורגע שאני יהיה, לא, לפני שאני אסתכל הוא יהיה גם בתוך וגם בחוץ, זה יהיה התיאור שלנו של המצב, אחרי שתסתכל אתה תראה באופן אקרי רק אחד המצבים, דרך אגב, ברגע שכבר הסתכלנו על מצב, אם אנחנו מפסיקים להסתכל, הוא לא חזור להיות בסופר הפוזיציה, המדידה ממש שינתה את המצב, הוא נשאר להיות במצב של התוצאה, אם הסתכלנו וראינו שהכדור בחוץ, מאותו רגע נפסיק להסתכל, נסתכל שוב, הוא עדיין יהיה בחוץ, אנחנו ממש שינינו את המצב. שאלה של עמית, כדי להבחין בשני מצבים, זה ביחס לנקודת שיווי משקל, האם יש נקודת אפס? השאלה בגדול, אני אגיד, היא לא רלוונטית, זה לא קשור לשיווי משקל, זה קשור פשוט לשני מצבים. יכול להיות שיש שם שיווי משקל, יכול להיות שאין שם שיווי משקל. הכדור לא מעדיף מבחינת שיווי משקל להיות כחול או צהוב, או בתוך הקופסה או מחוץ הקופסה. זה לא עניינים כאלה. הוא אדיש לתוצאה, הוא יכול להיות גם וגם, ומבחינה אנרגטית יכול להיות שתהיה לו את אותה אנרגיה בשני המצבים, עדיין בחלק מהמקרים נמדוד את זה כאן, וחלק שם. עם שני האנשים, שאלת המשך של אילון, ואני אפסיק לענות עכשיו בשאלון, על שאלות, הוא שואל, אם שני האנשים יסתכלו, האם הם יראו אותו דבר, זה לא עניין עם שני האנשים, אלא עם שתי מערכות. אם יש לנו שתי מערכות, זה לא משנה אם אנשים שונים מסתכלים עליהם, או אותו בן אדם יסתכל על שתיהם, מה שהוא יראה זה ממש באופן אקראי ובלתי תלוי, תוצאה באחת במערכת הראשונה, ותוצאה שנייה במערכת השנייה, זה לא משנה אם זה שני אנשים שונים. למעשה זה גם לא משנה אם זה אנשים, כי השאלה מה קורה אם רובוט מודד את המערכת, אז למעשה מבחינתי זה לא רובוט, אלא כל מערכת מדידה. ברגע שחיברתי מערכת מדידה לניסוי, ותוצאת הניסוי כבר נמצאת במדידה, זה לא עניין של התודעה שלנו שמשנה את התוצאה, אלא עצם זה שהמידע נמצא במערכת אחרת. אני מפסיק לענות על שאלות וממשיך בהרצאה לחלק השני. קצת הקדמה על מה זה מידע, information, שאנחנו מדברים, ונתחיל ממידע קלאסי ונגמור במה זה מידע קוונטי. אנחנו מוקפים במידע, אנחנו משתמשים במידע כל הזמן, יש כאן דוגמאות למה זה מידע, תמונה מכילה מידע, כי תמונה של חתול שונה מתמונה של כלב, מתמונה של תינוק ומתמונת נוף. כל אחת מהן מכילה מידע שונה, כמובן שגם תמונת נוף אחת שונה מתמונת נוף אחר. איפה צולמה התמונה? באיזה שעה היא צולמה? לאיזה כיוון היא צולמה? האם יש שמש בשמיים או לא? איזה צבעים משתתפים בתמונה? כל הדברים האלה הם מידע שנמצא בתמונה. אותו דבר לגבי צליל, האם הצליל הוא גבוה, נמוך, האם יש כלי נגינה אחד, האם זה דיבור, הרבה כלי נגינה, הרבה דיבור, אם מישהו מדבר, מהם המילים שהוא אומר, כל הדברים האלה הם מידע שנמצא בתוך צליל. בטקסט שאנחנו כותבים, זה כבר מידע יותר ברור, כי יותר קל להבין מה כאן המידע. האותיות הם המידע, כל אות היא מידע שונה, אבל המילים הם גם מידע, המשפטים עצמם מכילים מידע, הדרך שאנחנו מחברים את האותיות הופכת למילים, הדרך שאנחנו מחברים את המילים הופכת למשפטים, הדרך שאנחנו מחברים את המשפטים הופך לאיזשהו נושא שכתוב, כל הדברים האלה הם מידע, ואנחנו מעבירים אותו בטקסט. דוגמה אחרונה, כשאנחנו מתכנתים מחשב ואומרים לו מה לעשות, קובץ התוכנה הוא גם מידע. בקיצור, אנחנו מוקפים במידע. כל המידע הזה, בקרב מדעני מחשב, מדעני מידע,
אנחנו פורטים אותו לאבני המידע הכי פשוטות, שנקראות ביטים. וביט זה פשוט יחידת המידע הכי פשוטה שמכילה מידע, האם היא במצב א' או במצב ב', ומדעני מחשב קוראים למצבים האלה 0 ו-1. אוסף גדול של ביטים מכיל מידע. לכן, אם נרצה לדוגמה להעביר מידע ממקום למקום, נצטרך להשתמש בביטים כדי לקודד אותו. בואו נחזור לכדורים שלנו, לכדור הכחול והצהוב. נקרא לכדור הכחול אותו האפס הלוגי, ולכדור הצהוב אותו האחד הלוגי. ונוכל עכשיו להשתמש בהם בתור ביט, ולהעביר אותם ממקום למקום, ובעזרתם לשגר מידע. לדוגמה, האות Q בשפה האנגלית, מקודדת על ידי 8 ביטים, ופה כתבתי לכם בדיוק את הקוד האסקי, בביטים של 0 ו-1 של האות Q. אם אני רוצה לשלוח את האות Q ממקום למקום, אני צריך לשלוח 8 כדורים לפי הסדר הזה. צהוב, 3 כחולים, עוד צהוב, עוד כחול, עוד צהוב ועוד כחול. איך אני אשלח אותם? דרך איזשהו צינור, באופן הכי כללי אני אקרא לצינור הזה ערוץ תקשורת. זה יכול להיות סיב אופטי ששלחתי דרכו אור, זה יכול להיות שזרקתי אליכם את הכדורים מגג לגג של בניין, זה יכול להיות שגלגלתי אותם בתוך איזשהו צינור ממש, זה יכול להיות שהפרחתי תמרות אשן, דגלים של סמפור, יש הרבה דרכים לבנות ערוצי תקשורת, זה יכול להיות חוט שעליו שלחתי פולסים חשמליים של אלקטרונים, בקיצור, באופן כללי נקרא לזה ערוץ תקשורת. כשאני רוצה להעביר את המידע, אני פשוט שולח את כל הביטים שלי דרך אותו ערוץ תקשורת, והם מגיעים לצד שני. בצד שני, מישהו בונה מהם את המידע כדי לפרש אותם, לדוגמה, קורא אימייל על מחשב. הגיע המידע. מה הם שני הדברים העיקריים שיכולים לקרות להם מידע בדרך? אנחנו מתייחסים לשני דברים. דבר אחד, רעש, שערוץ התקשורת הוא לא מושלם, ולפעמים מגיע רעש. מה זה רעש? בשפה של ביטים זה שביט 0 הופך בטעות ל-1, או ביט של 1 הופך בטעות ל-0, לזה אנחנו נקרא רעש בערוץ. הדבר השני שעליו נדבר קצת יותר, הוא שמישהו ניסה לגנוב לנו את המידע, מישהו האזין בדרך, ולוקח את המידע בדרך. אנחנו עוד רגע נדבר על ענייני המאזינים. זה לגבי קידוד של מידע ותקשורת. ברגע שמידע מקודד, אנחנו יכולים לעשות איתו עוד דבר. אנחנו יכולים לאבד את המידע בעין, כאשר המשמעות היא ליצור איזושהי פעולה חישובית. הפעולה החישובית הכי פשוטה נקראת שער לוגי, ואני נותן כאן דוגמה לשער שבעברית נקרא או בררני, הייתי צריך לבדוק את מה הוא נקרא בעברית, הוא ידוע בלעז בשם XOR, Exclusive OR. בתכלס מה שהשער הזה עושה, הוא מסכם את שני הביטים האלה. נניח אנחנו מכניסים אליו את הביט 0 ואת הביט 1, הוא נותן תוצאה 0 ועוד 1 שווה 1. נכניס אליו את הביט 1, בסדר הפוך, את הביט 1 ואת הביט 0, התוצאה, הפלא ופלא, היא גם 1. נכניס אליו 0 ו-0, הסכום הוא 0. כל הדבר היחידי שכדאי אבל לזכור, המיוחד הוא, מה קורה כשהוא מסכם שני 1ים. מאחר והמתמטיקה נקראת מתמטיקה בינארית, של שתי ספרות, יש רק שתי ספרות, 0 ו-1, כשמגיע 1 ועוד 1, כולנו יודעים שזה 2. 2 נמצא מעבר ל-1, במתמטיקה בינארית, מעבר ל-1 מופיע שוב 0, ולכן 1 ועוד 1 שווה ל-0. זה נשמע פעולה מתמטית סופר סופר פשוטה, אבל מסתבר שאם אנחנו נרכיב עכשיו הרבה שערים כאלה, נקבל בדיוק את מה שאנחנו קוראים היום, קוראים לו מחשב, יהיה לו הרבה שערי קלט, שבהם נוכל להכניס הרבה ביטים ממידע, יהיה שלב של חישוב שבו הביטים האלה יעברו עיבוד בזוגות, בדיוק לפי הטבלה הקודמת שראינו, ובסופו של דבר נקבל איזושהי תוצאה, ונקרא לה פלט, היא תהיה התוצאה של החישוב. כל הפעולה הזאת נקראת חישוב, עיבוד של מידע, מחשב. אוקיי. לסיום החלק הזה, בואו נדבר על מידע קוונטי. דיברתי במבוא על המהפכה הקוונטית השנייה, ואמרתי, כל המהפכה הקוונטית השנייה מבוססת על השאלה, מה יקרה אם מידע יהיה מקודד במקום במערכות קלאסיות ובמערכות קוונטיות. יש לנו פה את שני הביטים הקלאסיים, שאיתם אפשר לשלוח מידע. בעולם הקוונטי, שני הביטים האלה גם יכולים להיות בסופרפוזיציה, על מצב.
שבו ביט מסוים הוא גם צהוב וגם כחול, איך שהוא נקרא מקודם, כחום או צהול. מה המשמעות אם אני אנסה עכשיו ליצור ערוצי תקשורת ומערכות עיבוד מידע ומחשוב שבהם המידע יקודד במצבים האלה? עכשיו, לא רק המצב הזה, יש לנו כל מיני מצבים כמו שאמרנו, האם יש לזה איזושהי משמעות? וכל המהפכה הקוונטית השנייה מבוססת על מה אפשר לעשות עם מידע שמקודד בצורה הזאת. מסתבר שאותו מצב שהוא גם וגם, אני יכול לכתוב אותו באופן מתמטי, שהוא למעשה מצב הכחול ועוד המצב הצהוב. ומאחר והוא אחד ועוד השני, אני קורא למצב הסופרפוזיציה על המצב, אני קורא לו פלוס. תשאלו אותי, מה המשמעות של הפלוס? אני אגיד לכם, אתם זוכרים שדברולי אמר שכל החלקיקים הם גם גלים, החלקיקים הקוונטיים. זה אומר שכל חלקיק יש לו איזשהו גל שמתנדנד, כאשר אני אומר שהחלקיק הכחול והצהוב הם בפלוס, אני אומר ששתי התנודות שלהם מתנדנדות ביחד. כשאחד עולה גם השני עולה, וכשאחד יורד גם השני יורד. אני יכול גם לחבר את שני החלקיקים כאשר התנודות שלהם הפוכות, ואז לקבל חיבור שייתן לי מינוס. וזאת המשמעות מקודם, שלא שאלתם מה, איך אני יכול לקבל גם צהוב וגם כחול ביותר מדרך אחת. אז הנה, עכשיו אנחנו מדברים על חיבור של חלקיקים קוונטיים, ויש לי משמעות ששתיהם ביחד גם לחלקיק הפלוס וגם לחלקיק המינוס. שימו לב שכאן יש לי ממש משוואות, שאני יכול לדוגמה לסכם את שתי המשוואות. מה יקרה אם אני אסכם את שתי המשוואות? אתם יכולים לראות שהחלקיק הצהוב יתבטל, ואני אקבל שהחלקיק הכחול שווה לסכום של חלקיק הפלוס וחלקיק המינוס. אני יכול באותה מידה גם לקחת הפרש של שתי המשוואות, ואז החלקיק הכחול יתבטל, יישאר רק החלקיק הצהוב, ואני אקבל מינוס בין חלקיק הפלוס והמינוס. זה מסביר, איך אמרתי מקודם, שאם אני שואל האם החלקיק הוא פלוס או מינוס, אני מקבל בו זמנית, אני מקבל או כחול או צהוב, אבל אם אני לוקח חלקיק כחול ושואל האם הוא פלוס או מינוס, הוא בו זמנית גם פלוס וגם מינוס. השפה המתמטית הזאת מסבירה לי את התוצאה. לפני שאני אעבור לשני היישומים, אני אעבור לרגע על השאלות. רק רגע, אוקיי, שאלה של תבל. בתור הדגמה, האם חתול יכול להיות גם 70% מת, 30% חי, ועוד אופציות הסתברויות באותו הזמן? התשובה היא כן, רק לצורך ההסבר הפשוט יותר, אני אמרתי חצי-חצי. האם זה הסתברות של אינסוף אפשרויות? האם אינסוף אפשרויות? התשובה היא כן, פשוט כן, התשובה תבל. רוני שואל או שואלת, ייתכן שהחלק... יש לי גם שאלה. אני אגיד לכם, מי שלא שואל ב... בצ'אט, אני אתן בסוף, יש גם מנגנון של הרמת ידיים, ואז אני אשאל שאלות בעל פה, ככה שלא כולם יצטרכו להישאר, אם זה יהיה להם ארוך מדי, כי אני רוצה לקדם את ההרצאה, אז אני שואל, אז או שתכתבו בצ'אט, רוני כותב או כותבת, ייתכן שהחלקיק תונד בתדירות גבוהה, כך שכשדוגמים אותו, דוגמים בשיא הגל, בשפל או בכל נקודה אחרת, התנודות לא קשורות לדגימה, חלקיק צהוב, כשנשאל האם הוא צהוב, תמיד יהיה צהוב, ולא משנה באיזה מקום הוא ימדד, וככה גם חלקיק אחר. יוסף שואל, האם יש מערכת מדידה ניטרלית? אני לא לגמרי מבין את השאלה, אתה רוצה, אני לא כל כך מבין את השאלה של יוסף, האם יש מערכת מדידה שלא מחליטה האם לשאול שאלה, האם זה צהוב או כחול, או האם זה פלוס או מינוס? לזה התשובה היא לא. זה דרך אגב ניסוח של עקרון הוודאות של הייזנברג שהזכרתי מקודם, זאת אומרת, אני חייב לשאול שאלה ספציפית. לבדוק מערכת מדידה ששואלת, האם החלקיק הוא צהוב או כחול, או לחילופין, האם הוא פלוס או מינוס. אני לא יכול לשאול את שתי השאלות בו זמנית, זאת אי הוודאות של הייזנברג. אבי שואל, הוא מבקש שנשאל עוד. אילון שואל, איך לימדנו את האלקטרונים לפעול על פי ביטים? שאלה טובה, ותצטרכו לראות את זה במה שאני שולח אתכם להעשרה, אני לא אוכל לענות על זה היום. אבי, אוסף לי את השאלות, אז אני כבר עניתי עליהן. אבי, אני מסתדר בלי האוסף, זה בסדר, תודה. שאלה אחרונה של יאלי, מה קורה אם נחבר שתי כדורים במצב של גלים לא מסונכנים? זאת התשובה לשאלה, האם יש עוד מצבים? זה ייצור עוד מצבים. לא רק מצבים שהם חצי-חצי, אלא גם מצבים, אנחנו קוראים לזה פאזות, אם למדתם כבר גלים
בתיכון, זה מצבים של פאזות אחרות, כל המצבים האלה אפשריים, ואנחנו משתמשים בכולם, אני פשוט מפשט לכם את העניינים. אז השאלה ממש טובה, והתשובה היא, אנחנו משתמשים בזה, רק לא בהרצאה הזאת. אני ממשיך. הצפנה קוונטית. שוב, אני נותן לכם רק טעם, יש לי שקף אחד בקושי, אבל אני אפנה אתכם לחומר נוסף. זוכרים את ערוץ התקשורת שלנו? עכשיו נשאל, האם ערוץ התקשורת הזה תומך בעברה לא רק של ביטים קלאסיים, אלא גם ביטים קוונטיים, לא רק ב-0 או 1, אלא גם במצבי פלוס ומינוס, וגם בכל המצבים האחרים ששאלתם אותי, נדמה לי, תבל ויאלי. גם אותם אני יכול לשלוח. האם יש איזושהי תכונה חדשה לערוץ התקשורת שאני יכול לטפל בה? נשים לרגע את תכונת הרעש בצד, ונטפל בתכונת ההאזנה, באפשרות ההאזנה לתקשורת. מסתבר שאפשר לעשות משהו נגד ההאזנה שאי אפשר לעשות בערוצים רגילים. אז אתם תגידו לי, רגע, היום מידע באינטרנט הוא מוצפן. נכון, הוא מוצפן, אבל לא ברמה שאי אפשר לפרוץ אותו, אלא רק ברמה שמאוד קשה לפרוץ אותו. אבל לא בלתי אפשרי. אם ערוץ התקשורת שלנו כולל גם ביטים קוונטיים, ישנו פרוטוקול שאומר את הדבר הבא. המאזין, הנה המאזין. במקרה הזה, במקום להאזין עם אוזן, הוא מאזין עם מכשירי מדידה, ומנסה למדוד האם הביט ששלחנו הוא 0, 1, פלוס או מינוס. אבל אמרנו לפני רגע בדיוק בתשובות, תודה על השאלות, שהוא חייב לבחור האם הוא מסתכל עם העין הימנית, ששואלת האם הכדור הוא כחול או צהוב, או האם הוא מסתכל עם העין השמאלית, ששואלת האם הכדור הוא פלוס או מינוס, האם הוא, אני כל פעם שוכח את השמות, כחום או צהול, האם הוא פלוס או מינוס, הוא צריך לבחור עין. אם הוא יבחר את העין הימנית להסתכל על ביט מסוים שיעבור אותו, הביט הקוונטי, שעכשיו נקרא לו קיוביט, קוונטום ביט, אם הוא יסתכל עם העין הימנית ושלחנו כחול או צהור, הוא ידע שהכדור הוא כחול או צהור. אבל אם אנחנו הוא יסתכל עם העין הימנית ושלחנו לו פלוס או מינוס, עם העין הימנית הוא יקבל תשובה של כחול או צהוב. אבל בגלל ששלחנו לו מצבי סופר פוזיציה, מצבי על מצב, באופן אקראי הוא יקבל תוצאה שלא קשורה למה ששלחנו. אז קודם כל הוא לא יקבל אינפורמציה, הוא יקבל רעש. אבל יותר גרוע, זוכרים את החתול שפתחנו לו את הקופסה? ברגע שפתחנו את הקופסה, שינינו את המצב הקוונטי. זאת אומרת, אני שולח לכם מצב פלוס, אתם תקבלו בגלל המאזין מצב 0 או 1 אקראי. לא תקבלו את מצב הפלוס. אותו דבר גם קורה אם הוא בוחר להסתכל בעין השמאלית. אם אני שלחתי לכם פלוס או מינוס, הוא ידע מה שלחתי. לא יקרה שום דבר למצב, לא נוכל לגלות אותו. אבל אם אני שלחתי לכם 0 או 1, כחול או צהוב, והוא מסתכל עם העין השמאלית, הוא יקבל תוצאה של פלוס או מינוס, והמצב משתנה לפלוס או מינוס. ולכן אתם תקבלו פלוס או מינוס במקום 0 או 1. מה שקורה זה, המאזין משנה את המידע, הוא לא יכול להאזין לו בלי לשנות אותו. השינוי הזה גורם לנו בפרוטוקול שאנחנו יכולים לגלות אותו ולחפש אותו ולמצוא אותו, והפרוטוקול כולל רובד, אני לא מסביר עכשיו את הפרוטוקול, תכף אני אגיד לכם מה אני אעשה בעניין זה שאני לא מסביר לכם את זה, אני יכול למצוא אותו ולבטל אותו מהמערכת, א', לחפש אותו איפה הוא נמצא ולסלק אותו משם, ב', אני יכול לגרום לאינפורמציה שהוא קיבל להיות חסרת ערך ופשוט להעיף אותו. וקיבלתי ערוץ תקשורת ללא יכולת להאזין לו. ההצפנה הקוונטית הזאת מבוססת על פרוטוקול שנקרא חלוקת מפתח קוונטי, Quantum Key Distribution, לוקח בערך 10 דקות עם הידע שיש לכם להסביר את הפרוטוקול. מה שהחלטתי במקרה הזה זה לתת לכם שני סרטונים, אחד שלי מסביר את זה בעברית כשאני עומד במעבדה שלי כאן באוניברסיטה העברית, ושל ולוגרית אחת של מדע שנקראת, היא קוראת לעצמה פיזיקס גרל, נערת הפיזיקה, זה וידאו עם מאוד, מאוד מושקעים, אז אתם מוזמנים לראות גם את הוידאו האחרים שלה, אני עושה לפרסומת חינם, זה וידאו שמסביר איך עובדת הצפנה קוונטית בעזרת סוכריות גומי, אז ממש כיף, יותר כיף מהוידאו שלי, אבל מי שרוצה דווקא עברית או רוצה לראות איך נראית המעבדה שלי, יכול לראות את שני הסרטונים, כמו שאמרתי, כל הסרטונים יהיו בסוף, אני לא רוצה עכשיו להתעסק עם הקישורים, אני אשלח אותם גם בצ'אט בסוף. אוקיי, אז אמרנו, מה קורה עם תקשורת? זה נשמע כמו יישום, אבל מאוד, כאילו, מה הפרקטיות שלו? הנה, אנחנו כאן באוניברסיטה העברית, הקמנו חברה ישראלית, חברת הצפנה קוונטית ישראלית, נקראת קוונטלר,
שבונה כאלה מכשירים. אנחנו לא החברה הראשונה בעולם, אבל בואו נגיד אנחנו מעשר החברות הראשונות בעולם, שבונות כאלה מכשירים. זה לא רק מכשיר תיאורטי מאוד קשה שעובד ברמת המעבדה, הנה תמונה של המכשיר ההדגמה הראשון שבנינו, אתם ממש רואים איך הקופסה משמאל מחוברת לסיב אופטי, זה הקבל הצהוב, הולך לקופסה האמצעית, שהיא פשוט סיב של 40 קילומטר מגולגל, שמדמה תקשורת דרך 40 קילומטר, לקופסה הימנית, הקופסה השמאלית שולחת פוטונים באחד מארבעה מצבים קוונטיים, הקופסה הימנית יודעת איך לגלות אותם, או עם עין ימין או עם עין שמאל, כמו שאמרנו מקודם, ולפרש מהם את המידע, וכאשר אין מאזין, הן יוצרות תקשורת מאובטחת קוונטית ביניהן, אם יש מאזין, הן מגלות אותו, ומטפלות גם בהזנה. כמו שאמרתי, גם לא היינו הראשונים, סין לדוגמה מאוד מאוד חזקה בטכנולוגיה הזאת, סין הגיע כבר למצב שהיא שגרה לוויין, לוויין תקשורת שמבוסס על הצפנה קוונטית. הכותרת אומרת, סין שגרה לוויין קוונטי לתקשורת שאי אפשר לפרוץ אליה. זה כבר קרה ב-2016, בשנה שאחרי זה הם כבר יצרו קו תקשורת בין בייג'ין לווינה, איפה שלצערנו היה פיגוע אתמול בלילה, בירת אוסטריה, זה מרחק של כמה אלפי קילומטרים, הפוטונים הבודדים לא עברו דרך סיב אופטי, אלא דרך הלוויין בין שני המקומות. לפני שאני אדבר על חישוב, אני שוב אקרא כמה שאלות מהר, בואו נסתכל. רגע, מי השאלה הראשונה? השאלה הראשונה היא של אישי. מה המשמעות של לשלוח פלוס ומינוס? אנחנו שולחים סבירות של אלקטרון. התשובה היא בפוטון. שוב, אני שולח אתכם לסרטונים. בגדול, פוטון הוא מנה של אור לדוגמה, ויש לה כיתוב. כיתוב זה אומר באיזה כיוון הגל של השדה האלקטרומגנטי מתנדנד. אני יכול לשלוח אותו כשהוא מאונח או כשהוא מאוזן. המשמעות של אחד אני אקרא לו אפס, השני אחד. לדוגמה, גם וגם, זה יהיה אם האור יתנדנד באלכסון. זה דוגמה ממש על רגל אחת, כי אני לא רוצה לצלול לזה, אני שולח אותך לסרטון שלי דווקא במקרה הזה. אבי שואל, אם המאזין משנה את המידע, איך המחשב המקבל יודע לפענח את המידע בלי לקבל רעש? שאלה מאוד טובה, שוב מוסברת בסרטונים. אנחנו לא משתמשים במידע הקוונטי כדי לשלוח את המידע שרצינו לשלוח, אלא רק כדי ליצור מה שנקרא מפתחות הצפנה. שוב, מוסבר בסרטון, מפתחות ההצפנה לא אכפת לנו שהמאזין יפגע בהם, כי אם הוא משנה אותם עדיין נקבל פשוט מפתח אחר, הם אמורים להיות אקראיים. מה זה מפתח ההצפנה? איך משתמשים בו? זה שוב, דקה שאני לא רוצה להסביר, אבל השאלה היא טובה, אנחנו לא משתמשים במידע כדי בערוץ, במידע הקוונטי כדי לשלוח את המידע עצמו, אלא רק כדי ליצור את הבסיס להצפנה. רואי שאל, אולי המאזין לא יכול לקרוא את המידע, אבל הוא לא יכול להרוס אותו למי שהמידע מיועד אליו, התשובה היא בוודאי שכן, אבל אם הוא הורס אותו, באותה מידה שיקח מספריים ויגזור את הסיב האופטי הדק, הוא חיבל לנו באותה מידה. אז זה לא המטרה שלו, המטרה של המאזין היא לגנוב אינפורמציה, ושלא נדע שהוא היה שם, כדי שהוא יוכל לעשות בשימוש, ולפגוע בערוץ, זה לא האינטרס שלו. עידו שואל, איך מי שצריך לקבל את ההודעה יכול למדוד את הקיוביט בלי לגרום לקריסת הסופרפוזיציה? כאן אני אענה לך פשוט שהפרוטוקול בנוי על זה, וזה מוסבר בסרטים, אני מצטער שאני עונה את אותה תשובה. יוסף שואל, בסופו של דבר לא יומצא מכשיר מדידה קוונטי שיעלה על ההצפנה הקוונטית? שאלה מצוינת, אני אענה ליוסף שפה, אם אנחנו מניחים שתורת הקוונטים נכונה, כמו שאנחנו רואים במאה השנה האחרונות, יש הוכחה מתמטית שמשתמשת בתורת הקוונטים, שאי אפשר להאזין לערוץ הזה, אפילו בשימוש עם מחשב קוונטי, שעכשיו יש לנו שני שקפים שיסבירו איך מחשב קוונטי עובד. שאלה אחרונה, לפוטון יש מסה גם אם היא מאוד זירה, התשובה היא לא, כי אם לפוטון הייתה איזושהי מסה, אז קרן אור היינו מרגישים אותה כשהייתה פוגעת לנו ביד, כל המסות הקטנות האלה היו יוצאות לנו איזשהו טנה. למעשה אני לא רוצה כאן להיכנס לפרטים, לפוטון יש באמת טנה, והוא באמת יכול להפעיל לנו קצת לחץ על האור, מי שרוצה לקרוא על מפרסיות שמש, זה חלליות שמנצלות את, זה נקרא לחץ הקרינה כדי לנוע, אבל לפוטון אין מסה, אז לכן הטנה שלו הוא מאוד מאוד קטן. שאלה אחרונה של אמיר, מדובר באפנון, זאת שאלה לא מספיק מוגדרת, אז תסלח לי עמית שאני לא מבין את השאלה,
ותשאל אותה בסוף בשלב השאלות הסופי. אני חוזר להמשך ההרצאה, אנחנו לקראת הסוף, אבל אני רוצה לסיים תוך נגיד 10 דקות. אז מה זה חישוב קוונטי? אז הרעיון לחישוב קוונטי הוא לקחת את אותו מידע קוונטי, ולבנות עכשיו, זוכרים את השער של הקסור, האו הבררני, לבנות עכשיו שער שיקבל מידע קוונטי, 2 קיוביטס, ויוציא גם מידע קוונטי ביציאה, כמו שהשער הקוונטי, הקלאסי עשה. השער שאנחנו מדברים עליו מצויר כאן, זה הציור שלו, הוא נקרא controlled knot, למעשה הוא אח של שער הקסור. ציירתי לכם אותו כאן, את ה-controlled knot בעזרת קסור. תארו לעצמכם שנכנסים לשני ביטים, אני קודם כל מצייר לכם את הביטים הקלאסיים, בדיוק לאותו קסור, היציאה התחתונה נותנת פשוט את הקסור של שני הביטים. היציאה העליונה עושה משהו עוד יותר פשוט, היא פשוט משכפלת את מה שנכנס ביציאה העליונה. בואו נראה איך זה עובד, אם אני מכניס 0 ו-0, העליונה משכפלת את ה-0, התחתונה עושה קסור של 0 ו-0, 0 ועוד 0 זה גם 0. כאן הכנסתי 0 ו-1, העליונה משכפלת את ה-0, התחתונה עושה 0 ועוד 1 זה 1, פה הכנסתי 1 ו-0, העליונה שכפלה את ה-1, התחתונה מוציאה לי 1 ועוד 0, זה 1, ובמקרה האחרון, העליונה משכפלת את ה-1, והתחתונה מוציאה לי קסור של 1 ועוד 1, אתם זוכרים, 1 ועוד 1 זה 2, שהופך להיות 0. יש עוד דרך להסתכל על שער הסינות, והוא לומר את הדבר הבא, תהפכו את הביט התחתון, רק אם הביט העליון הוא אמת, או 1. זאת אומרת, אם את הביט העליון אני אף פעם לא משנה, ואת התחתון אני הופך, אם העליון הוא 0, אם העליון הוא 1, זאת אומרת שהעליון הוא 0, אני לא משנה את הביט התחתון, אותו דבר גם פה, אבל כשהעליון הוא 1, אני הופך את הביט התחתון. אתם יכולים לראות שזה בדיוק מה שקרה. אז תגידו לי, רגע, אז הגדרת עוד שער לוגי קלאסי, שעובד על מידע קלאסי, מה מיוחד בשער הקוונטי הזה? אני אגיד לכם, יפה, שער קוונטי יכול לקבל בכניסה שלו גם קיוביטים, גם ביטים קוונטיים, ואני אתן לכם עכשיו דוגמה, שהכנסתי בביט העליון את מצב הפלוס, שהוא גם 0 וגם 1, ובביט התחתון את מצב ה-0. אני מזכיר לכם שהפלוס הוא גם 0 וגם 1. מה המשמעות של התוצאה של השער? עכשיו המשמעות של התוצאה תהיה גם מצב על מצב. אם הביט העליון היה 0, אז הוא לא משנה את הביט התחתון שנשאר 0. ואם הביט העליון היה 1, אז אמרנו שהביט התחתון מתהפך, או 1 ו- 0 שווה 1, נקבל סופרפוזיציה של 0 ו-0, ו-1 ועוד 1. זאת תהיה התוצאה. אז תגידו לי, רגע, הדבר הזה אומר שהביט העליון הוא פלוס, והביט התחתון הוא מינוס. אני אגיד לכם, לא נכון. זה לא שקול למצב שהביט העליון הוא פלוס, והביט התחתון הוא מינוס. למה? אם העליון הוא פלוס והתחתון הוא מינוס, זה אומר שהעליון כשאני אמדוד אותו, אני יכול למדוד או 0 או 1, והתחתון כשאני אמדוד אותו, אני אמדוד או 0 או 1. זאת אומרת, הנה, אם אני אמדוד את העליון 0, את התחתון אני עדיין יכול למדוד או 0 או 1, אבל שימו לב שפה אין מצב שאני אמדוד את העליון 0 ואת התחתון 1. אם אני מודד את העליון 0, התחתון הוא בוודאות 1. והמצב שיצרנו פה בעזרת השער נקרא מצב שזור, entangled state, שזה יהיה החלק האחרון של ההרצאה שלי. כמו שהרכבנו שערים לוגיים ובנינו מחשב, אנחנו יכולים לבנות שערים לוגיים קוונטיים, ופה אני נותן לכם דוגמה לאחד האלגוריתמים הכי מפורסמים שנקרא אלגוריתם של שור, שבו אתם יכולים לראות מופיעים 10 שערים, אותו controlled knot, אותו קסור עם קונטרול שהראיתי לכם לפני רגע, וגם שערים אחרים שלא הסברתי אותם, כדי לבנות פעולה חישובית קוונטית. מה מיוחד באותו מחשב קוונטי? למה מחשב קוונטי כל כך חזק? התשובה היא פשוטה. מחשב קלאסי יכול, כמו שראינו מקודם, לקחת קלט, לבצע עליו חישוב, ולתת לי תוצאה, פלט, תשובה. במחשב הקוונטי אני יכול להכניס מצבי על מצב, סופר פוזיציה, ובו זמנית, כמו שראיתם לפני רגע, במקרה של שער אחד, הכנסתי לו בו זמנית 2 קלטים, וקיבלתי בו זמנית 2 פלטים. למעשה, אם אני אכניס יותר קוונטום ביטס, אני אוכל להגדיל את המספר הקלטים שלי לכל קיוביט, 2 בחזקת מספר הקיוביטים. זאת אומרת, רק ל10 קיוביטים יהיה לי מחשב שיכול לטפל ב-1024 קלטים בו זמנית, בריצה אחת. זה גורם למחשב להיות מאוד מאוד חזק.
במאמר מוסגר, גם התכונה של השזירה שהראיתי לפני שני שקפים, גורמת למחשבים האלה להיות מאוד חזקים, ואני לא אכנס לזה עכשיו. שוב השאלה היא, מחשבים כאלה, זה בכלל אפשר לבנות כאלה? יש לנו כאן משמאל תמונה של מחשב שבנתה IBM, הוא אחד המחשבים הכי, הקוונטים הכי חזקים היום בעולם, יש לו 53 קיוביטים, זה מה שהוא יודע לטפל. גם לגוגל יש מחשב, אפילו קצת יותר חזק נכון להיום של IBM, פשוט יותר עמיד נקרא לו, אבל עם אותו מספר של קיוביטים, יש עוד חברות שבונות כאלה מחשבים, ושוב, גם הסינים וממשלות בונות כאלה מחשבים. ספציפית, המחשב של IBM נמצא בענן, אתם יכולים להירשם לאתר שנמצא ב-QR מצד ימין, ושוב, הקישור אליו יופיע בשקף האחרון, ואני אתן לכם גם את כל הקישורים, ולהריץ תוכנה שתכתבו אוסף של שערים קוונטיים על המחשב של IBM עם 5 קיוביטים. יש לכם כאן תמונה של סביבת התכנות שבה אתם מתכנתים את המחשב של IBM, אתם יכולים לראות שגם אפשר לכתוב קוד, כמו מצד שמאל, בשפה שהם המציאו, אבל מימין רואים ממש את, את השערים, את המעגל הקוונטי שאתם בונים, ואתם שוב יכולים לזהות בו את שערי הכסור הכחולים שהראיתי לכם לפני רגע. עוד הסבר מאוד יפה באנימציה שמצאתי על מחשבים קוונטיים, נעשה באוסטרליה, וזה יהיה הקישור משמאל, שוב, שיופיע בסוף. הרעיון האחרון זה שני שקפים אחרונים, אבל כדי לא לבלבל בין השאלות, אני רוצה לענות לשלוש שאלות שעלו בינתיים, בואו נסתכל איפהם. יעקב שואל, אני מאוד שמח דרך אגב להשתתפות הרחבה, הרבה מאוד משתתפים שואלים ואני מעודד אתכם לשאול, האם נמצא קשר כלשהו בין שני החלקיקים השזורים, כלומר איך הם משפיעים, יעקב קלט על ידעת גדולים, חכה לשני השקפים הבאים, זה הנושא שלהם, רועי אמר מגניב, אני אומר צודק, ואוהד שואל, אפשר גם קישור להקלטה, כן, כל מי שמשתתף, כל מי שנרשם להרצאה יקבל באימייל עד מחר את הקישור, מי שלא נרשם, יכול עדיין להירשם ויקבל את האימייל, אם לא תקבלו, תכתבו לי אימייל. טוב, אלה היו השאלות, וניכנס לשני השקפים האחרונים, ממש לפי השאלה האחרונה, נדמה לי של יעקב. אוקיי, הנה הוא אותו מצב שיצר לנו השער הקוונטי הלוגי, עשה חישוב על פלוס ואפס, ויצר לנו מצב שזו, שהוא בו זמנית, שני המצבים הם באפס, בסופר פוזיציה עם שני המצבים באחד. זוכרים את איינשטיין שאמר אלוקים לא משחק בקוביות? איינשטיין חיפש הרבה שנים דרך לתקוף את תורת הקוונטים, והדרך שהוא מצא היא על ידי שהוא בנה פרדוקס לוגי שהוא בדיוק השאלה ששאלו אותי. בואו נניח שיצרנו שני מצבים כאלה, אני מזכיר לכם ששני המצבים האלה לא יכולים להיות מתוארים על ידי זה שכדור אחד הוא במצב פלוס והכדור השני במצב פלוס, כי שניהם בפלוס יכול גם ליצור מצב שנמדוד אחד באפס והשני באחד, או מצב שאחד והשני באפס, שלא קיימים במצב השזור. זאת אומרת, אנחנו צריכים איזה ציור חדש כדי לציין את שני הכדורים, וזה הציור שבחרתי להשתמש בו. זה המצב השזור, יש לנו פה שני כדורים, שזורים, לא ידוע מה תהיה התוצאה של המדידה. עכשיו בואו נניח שחבר שלנו נרשם לטיול, כל הטיסות סגורות, בכל העולם יש קורונה, הוא מצא מדינה ירוקה, למעשה המדינה הירוקה שהוא מצא זה כוכב ירוק, הירח, ומבטיח לכם שעל הירח אף אחד לא חולה היום בקורונה. הוא החליט לנסוע לחופשה לירח, אמרנו לו רגע, לפני שאתה טס לירח, תעשה טובה, חגי לימד אותנו על הפרדוקס של איינשטיין, פודולסקי ורוזן, בקיצור אומרים EPR, זה ראשי התיבות שלהם, אנחנו רוצים לעשות את הניסוי לפני שאתה טס, הנה יצרנו פה מצב שזור של כדורים, כמובן זה יכול להיות אלקטרונים, פוטונים, יונים, כל הדברים שהזכרתי גם בהתחלה, אנחנו נשמור אחד, את השני, כך איתך בחללית. טוס איתה לירח, ומחר בשעה 12 בצהריים אנחנו נעשה ניסוי. גם אתה וגם אנחנו, כל אחד יבדוק איזה כדור יש לו. אז נתחיל מניסוי פשוט. נגיד שנבדוק עם עין רגילה, בו זמנית. מה נקבל? אנחנו יודעים שאנחנו יכולים לקבל אחת משתי תוצאות, או שאנחנו נמדוד כחול, ואז גם הוא ימדוד כחול, כי זה המצב, כחול וכחול,
או באופן אקראי, אנחנו נמדוד צהוב, והוא ימדוד צהוב. נשמע פשוט, אבל כאן, כבר כאן, באזמר הפשוט הזה, יש בעיה מאוד גדולה. למה? החלקיק על הירח לא יודע מה תהיה התוצאה, יודע במרכאות, מה תהיה התוצאה של החלקיק על כדור הארץ. גם אנחנו לא יודעים מה תהיה התוצאה. איינשטיין, את הפרדוקס הוא ניסח בשנה 35. 30 שנה לפני כן, ב-1905, ניסח את תורת היחסות הפרטית שהזכרנו מקודם. והיא אומרת שמידע לא יכול להתקדם, לעבור ממקום למקום יותר מהר ממהירות האור. יש מהירות סופית שבה המידע יכול לעבור מכדור הארץ לירח, ומהירח לכדור הארץ. לפי המרחק בין הירח לכדור הארץ, שהוא בערך 384 אלף קילומטר בממוצע, לאור לוקח בערך שנייה ורבע לעשות את המרחק, ולכן מידע בכל דרך אחרת לא יכול לעבור יותר מהר מזה. אבל אנחנו עשינו את הניסוי בו זמנית. איך החלקיקים יודעים במרכאות, אנחנו מאנישים אותם באלף, הופכים אותם לאנשים קטנים, איך הם יודעים במרכאות לתת לנו את אותה תוצאה? אם הם לא ידעו מראש מה תהיה התוצאה, ובאמת האקראיות של תורת הקוונטים היא מלאה, איך הם יכולים ליפול תמיד, ועשינו את הניסוי הזה, תכף אני אספר לכם, הם תמיד יוצאים אותו דבר, איך הם יודעים לדעת את זה מראש? יותר מעניין, מסתבר שאנחנו יכולים לקבוע מראש, שנעשה ניסוי עם עיניים צבעוניות, שיבדוק האם החלקיקים הם פלוס או מינוס, ומסתבר שהחלקיק הממזר השזור הזה, גם בפלוס ומינוס, יש לו מה שאנחנו קוראים קורלציה. גם כאן, אם אחד ימדוד פלוס, השני ימדוד פלוס, ואם אחד ימדוד מינוס, השני ימדוד מינוס. זאת אומרת, החלקיקים לא יודעים את זה מראש, ושוב, השאלה היא, איך נקבל תמיד את אותה תוצאה, זה נשמע כמו פרדוקס. וכדי לסיים את הפרדוקס ולעשות אותו ממש קשה, זה למתקדמים, אנחנו יכולים להחליט גם שאנחנו והחבר, באלפית שנייה ל-12, נזרוק קוביה, ולפי תוצאת הקוביה, אם היא זוגית נמדוד עם עין רגילה, ואם היא זוגית נמדוד עם עין צבעונית. בחצי מהמקרים, שנינו נקבל את אותה עין, ונקבל התאמה. בחצי המקרים האלה, איך החלקיקים ידעו מראש איזה עין נבחר להסתכל על החלקיקים, כדי לתת לנו את התוצאה? כי אנחנו יודעים שאם אנחנו נסתכל על החלקיקים הצבעוניים עם עין רגילה, ולכאורה נראה, לא לכאורה, אנחנו נקבל משהו שהוא גם או צהוב או אדום באופן אקראי, ולא תהיה שום קורלציה. אז איך החלקיקים ידעו לכוון את עצמם, גם במקרה של עין רגילה, וגם במקרה של עין צבעונית? הפרדוקס הזה הוא ממשיך, הוא מאוד מאוד קשה, ולכאורה אין לו תשובה. איינשטיין אמר, זאת עכשיו, עד כאן הוא בנה את הפרדוקס, ועכשיו הוא תוקף את תורת הקוונטים. ההתקפה שלו נקראת משתנים נסתרים. הוא אמר, נראה לכם שיש פרדוקס? אין פרדוקס, אני אענה לכם את התשובה. רק שהתשובה שלי מקעקעת את תורת הקוונטים, ואני כבר נותן לכם ספוילר. הוא אמר, ונראה לנו ששני החלקיקים האלה, שיצרנו אותם ביחד, לפני שנתנו אחד לחבר ואחד שמרנו, נראה לנו שהם לא יודעים מה תהיה התוצאה. למעשה, יש עוד פרמטר פיזיקלי למערכת, שאיינשטיין קרא לו המשתנים הנסתרים, hidden variables. למה משתנים נסתרים? זה פרמטר פיזיקלי שאנחנו לא יודעים למדוד. לדוגמה, תארו לכם שלא היינו יודעים למדוד משקלים בעולם. היינו חיים בעולם שבו מודדים מקום, זמן, מהירות, צבע, אבל משקל, לא היינו יודעים לבנות משקל, מכשיר שמודד משקלים. אז משקלים, משהו ששוקל גרם ומשהו ששוקל טון, היה להם מידע שלנו לא היה נגיש. אז איינשטיין אמר, יש עוד תכונות פיזיקליות שתורת הקוונטים לא יודעת למדוד אותם, לא ניגשת אליהם, ואני, אין לי שם בשבילם, תקראו להם חגי לתכונות האלה, תקראו להם הלן, איך שאתם רוצים, תמציאו להם שם. אנחנו לא יודעים למדוד האם החלקיק הוא חגי או לא, אבל החלקיק כן יודע את זה. התכונות האלה נסמן אותם במספרים שחורים, ואיינשטיין אמר, כשיוצרים את החלקיקים, הם יוצרים גם את המשתנים הנסתרים, אבל פה אין סופרפוזיציה, אנחנו יוצרים באופן אקראי זוג חלקיקים, שהמספרים שלהם הם 0, 0, 1, 1, פלוס, מינוס, פלוס, פלוס או מינוס, מינוס. כאשר החבר שלנו נוסע לירח,
הוא לאיתו לוקח איתו חלקיק שהוא 0 ופלוס לצורך העניין, וכאשר אנחנו נחליט למדוד, החלקיק ידע איזה תוצאה בהתאם לעין שנסתכל עליו, הוא ידע איזה תוצאה לתת, ככה שהוא ייתן את אותה תוצאה על כדור הארץ. זה נשמע נורא מוזר, אבל מה שזה אומר זה שתורת הקוונטים לא שלמה. יש בה איזה חור, החור נקרא המשתנים הנסתרים. במשך 30 שנה, החור הזה, הפרדוקס וההתקפה הזאת של המשתנים הנסתרים, היו לא ברורים לפיזיקאים. זה נשמע כמו רעיון לגמרי פילוסופי, זה באמת פילוסופי. האם יש לי תורה שהיא שלמה או שיש בה חור? והאם החור הזה נובע ממשהו שאני לא יודע למדוד אותו, לא יודע לגשת אליו פיזיקלית? זו שאלה מאוד קשה, ומאחר ולא היה לה תשובה, הפיזיקאים רק התווכחו, אני קורא לזה בהפסקות קפה על השאלה הזאת, לא היה להם שום דרך מתמטית ובמעבדה לגשת ולשאול, האם איינשטיין צודק או טועה? ואז בשנת 1964, הגיע אותו בן אדם מוכשר במיוחד, שנקרא ג'ון סטיוארט בל, וניסח גם שפה מתמטית, שנקראת אי השוויון של בל, על שמו, ופה יש תמונה שלו, מסביר את אי השוויון שלו, על הלוח, אתם רואים שם כתוב קטן, איזה גודל פיזיקלי, קטן שווה משתיים, והשתיים שייך לאיינשטיין, ומתחת הוא ממש מציע ניסוי למדוד את הגודל שהוא כותב משמאל, והוא אמר את הדבר הבא, אם איינשטיין צודק, הגודל שכתבתי משמאל תמיד יהיה קטן משתיים, אבל אם איינשטיין טועה ואין משתנים נסתרים, והחלקיקים שלי הם באמת בו זמנית, וכל השאלות ששאלו אותי מקודם, כשנמדוד, נמדוד ערך גדול משתיים במעבדה. בשנות ה-80 התחילו למדוד את הערכים האלה, בתחילת שנות ה-80 כבר היו תוצאות די טובות, ואנשים ראו שאיינשטיין טעה. התיאור הזה של משתנים נסתרים אינו נכון, והיום אנחנו מאמינים שתורת הקוונטים באמת מכילה את הסופר פוזיציות האלה שדיברנו עליהן, ואנטנגלמנט היא גודל אמיתי, אנחנו משתמשים בו גם בערוצי התקשורת שתיארתי מקודם, גם כדי לבנות מחשבים קוונטים נוספים, וגם כחלק נוסף מהמהפכה הטכנולוגית השנייה שתיארתי. שוב, יש כאן סרטון של נערת הפיזיקה מתארת ניסוי שנעשה לפי ג'ון בל ומסבירה קצת יותר את השוויון שלו, וכמו שהבטחתי, סליחה, אותו לוויין, זוכרים הסיני שנועד לתקשורת קוונטית, גם מדד את השוויון של בל על שני חלקיקים שנמצאים במרחקים הכי גדולים אחד מהשני, 1200 קילומטר, אחד בלוויין ואחד בתחנת קרקע בסין, פה יש תמונה ממש של תחנת הקרקע עוקבת עם לייזר אחרי הלוויין שמשדר אליה לייזר ירוק שאנחנו רואים אותו חזרה בתמונה. אז כמו שאמרתי מקודם, כל הדברים האלה מובילים אותנו למהפכה השנייה, יש הרבה מעבדות גם בארץ וגם בעולם שמתעסקות עם הטכנולוגיות הקוונטיות האלה, גם המעבדה שלי בעזרת פוטונים, כמו שהראיתי לכם יש גם יישומים שיוצאים מזה, אני יכול להמשיך לדבר כמו שאתם מבינים עוד הרבה זמן, אנחנו נסיים בשקף הזה, ותוך כדי שישאלו אותי שאלות אני אשלח את חמשת הקישורים גם בצ'אט, כדי שהם יופיעו שם. בינתיים אין עוד שאלות בצ'אט, אז מה שאני אעשה זה אני אעבור להרמת ידיים וירטואלית, יש לי כבר את אלון שהרים יד, אז תוריד בבקשה את המיוט אלון ותשאל, בבקשה. כן, לגבי די בהתחלת המצגת, הצגת לנו את השקופית עם הקופסה, שכדור יכול להיות גם בתוך הקופסה וגם מחוץ לקופסה. עכשיו, אם אנחנו לא רואים את הכדור, כאילו אנחנו יכולים לדעת שהוא בתוך הקופסה או לא בתוך הקופסה, רק אם אנחנו מסתכלים לתוך הקופסה. ואז אנחנו שינינו את המצב. אז איך אנחנו יכולים לדעת שהוא באמת יכול להיות או-או, כי אנחנו לא ראינו את זה? זאת שאלה טובה, וגם שאלו אותה מקודם בצ'אט, והתשובה היא, אנחנו רק יכולים לתכנן ניסויים שבדיעבד יגידו לנו, האם תיאור שלפני שהסתכלנו הכדור היה רק בתוך או רק בחוץ, קונסיסטנטי עם התוצאות, קונסיסטנטי ועולה בקנה אחד, האם התיאור הזה מסכים עם התוצאות? ואנחנו יודעים לתכנן ניסויים, שבהם אם הכדור היה רק בפנים או רק בחוץ, לפני שהסתכלנו, לא ייתן את התוצאות שאנחנו רואים, ולעומת זאת, אם התיאור הוא שהוא גם וגם, זה כן מסתדר עם התוצאות. זה אותו סיפור לגבי האם הכדורים שזורים או לא שזורים. אין לנו שום דרך למדוד את השזירה באופן ישיר, אבל אנחנו יכולים לתכנן ניסוי, כמו שג'ון בל שם תכנן על הלוח, שאם התוצאה שלו היא א', אז הכדורים לא שזורים.
אז יש משתנים נסתרים, ויש מידע שעובר מכדור הארץ לירח בתוך הטיל לאט לאט. אבל אם התוצאה של הניסוי היא מעל 2, כמו שבל הראה, אנחנו, אין לנו דרך אחרת אלא להסביר שהכדורים היו שזורים. זאת הדרך שלנו הלוגית לאושש את ההבנה שלנו שיש בעולם מצבי על. אוקיי, הבנתי. ויש לי עוד שאלה. בבקשה. לגבי המחשב, אם אנחנו נצפין מידע, להצפנת מידע, אם המאזין לא יכול לקרוא את ההודעה, איך מקבל ההודעה יכול לקרוא אותה? צריך להיות בכל זאת מפתח הצפנה כלשהו, שאם המאזין מקבל אותו, הוא כן יכול. השאלה טובה, והיא מוסברת בסרטים שלי ושל נערת הפיזיקה, גם סוג ששאלו אותי את זה, אנחנו לא משתמשים בביטים הקוונטיים כדי להעביר את המידע, דרך אגב שלחתי עכשיו את הכישורים בצ'אט, אנחנו לא משתמשים בביטים הקוונטיים כדי להעביר את המידע, אלא רק כדי ליצור משהו שנקרא מפתח הצפנה. אם המפתח הזה הוא מה שאנחנו, הוא שרשרת אקראית של ביטים, שידועה רק לי, השולח ולמקבל, בעברתה אנחנו עכשיו ניצור מערכת הצפנה, שאני לא הסברתי הצפנה, כי אתם רואים גם ככה, לקח לי שעה לדבר כאן על מה שהכנתי, אז ויותר משעה מאז שהתחלנו, אני לא אסביר את זה, אבל זה כן מוסבר בשני הסרטונים שצרפתי, אז שם יש יותר תשובה לזה, אוקיי? אוקיי, תודה רבה. בבקשה. אם מישהו רוצה להרים יד וירטואלית, או לשאול עוד שאלות בצ'אט, תודה בינתיים ליוסי ואוהד, שכתבו שהם נהנו, ניתן עוד חצי דקה לשאלות, ואם לא, נסכם את ההרצאה, ניתן בינתיים מילות סיכום, אם מישהו עוד ישאל שאלה, אני אענה. תודה רבה לכם שבאתם, זה לא ברור מאליו שהקדשתם את השעה ב-20 לעניין הזה, זה תחום מלהיב ומעניין, כמו שכתב אחד המגיבים מקודם, מגניב. אז חשבתי שמגניב זה כבר מילה של זקנים, אז אם אנשים צעירים כותבים מגניב, אז אני כנראה עוד בסדר. ואני חושב שיש הרבה דברים שגם אנשים צעירים שעוד לא למדו תואר ראשון בפיזיקה יכולים להבין. אני יכול להגיד לכם שאחרי שאני מלמד את הקורס הראשון בקוונטים באוניברסיטה, מיד אני יכול להסביר את כל העומק של הצפנה קוונטית וטלפורטציה קוונטית שבכלל לא הסברתי לכם, פשוט אין לי זמן, כל מיני רעיונות כאלה, אפשר להבין אותם ממש עם רעיונות בסיסיים בקוונטים, ותלמידי תיכון עם הקדמות יכולים לראות סרטונים ולהבין אותם. אז אני מעודד אתכם ללמוד עוד, אני מסתכל, יש כאן שאלה בתוך התודות, אילון שואל אם אנחנו רואים את הכדור מחוץ לקופסה, הוא גם נמצא בתוך הקופסה באותו זמן, התשובה היא לא, ברגע שבדקנו האם הוא בחוץ או בפנים, הוא הופך להיות רק המצב שהסתכלנו, פיזיקאים קוראים לזה קריסה של פונקציית הגל, יש להם איזו מילה כזאת שכוללת קריסה, קולאפס, המצב, אני קראתי לזה משתנה, עצם הבחינה של המצב, ההסתכלות, התצפית, גורמת לו ממש פיזית להשתנות, ומאותו רגע הוא רק בחוץ או רק בפנים מה שמדדנו, והוא לא משתנה יותר, זאת אומרת אם יבוא עכשיו מישהו אחר, וגם יבחון את הכדור, מצב של הכדור, כדור מאותו רגע הוא יקבל רק את התוצאה שלנו, ובאותה מידה גם אם אנחנו נחזור על המדידה, אני בודק אם היו עוד תשובות, סימולטורים המאפשרים ללמוד תכנות קוונטי, זה הקישור של IBM, יש שם הרבה מדריכים, בדיוק זאת הסיבה שנתתי לכם את האתר, הוא נקרא החוויה של IBM, IBM Quantum Experience, לכן זה נקרא IBMQ, זה הקישור שמופיע עכשיו על המסך ושלחתי אותו בצ'אט מקודם, ותחפשו אותו בצ'אט, יש שם מדריכים, עכשיו, כדי ללמוד, כדאי ללמוד קצת יסודות, אבל הם גם מלמדים אותם, וגם אפשר להשתמש בהרצאה הזאת בתור ההתחלה של ההתחלה, בתור מדריך. אוקיי, אני חושב שמיצינו את עניין השאלות. אז באמת, קודם כל אני אפסיק את המצגת, ומה שאני עושה עם התלמידים שלי, כשהם מסתיים את ההרצאה, ונשארו עדיין 50 איש, אז אני פשוט, שנייה, אני רוצה להעיף את זה, אבקש מכולם להוריד את המיוט ולהגיד תודה רבה ולהתראות, וכולם ישמעו את כולם. אז תודה רבה לכם ולהתראות. תודה רבה. תודה רבה ולהתראות.